גם אצלי בערב שבת, אני לא מבין את זה, אוכלים גם דג וגם את הממולא עם הבשר וגם את העוף הזה. אז אתם לא אומרים, אוקיי, נוותר על הבורקס, נוותר על זה, וכו', אז במקום 5,000, חבר'ה, התקציב זה יהיה בדרגתיות, לא במכה אחת. לא בין 500 שקל. הם צריכים לעשות סוויץ', לשנות את התפיסה. לא, לא צריך לשנות. אבל מה הוא רוצה שנמלא כאן את שלנו? אין דוגמה מייצגת, לא יודע, מישהו מכירה. שנקרא דף של, מכל הסעיפים האלה, קל, קשה ולא נוגעים, הם מחליטים מה קל להם לוותר, מה בינוני ומה לא נוגעים בכלל. ואתם לא להיות ביקורתיים, אתם לא תאמינו מה הם יגידו לכם שם. אני אגיד למשל, הוא יגיד, אני שיחות טלפון לחמותי בארצות הברית, לא מבטרת על זה 500 שקל בחודש. לא להיות, זה טיפ מצוין סקייפ, זה טיפ מצוין. עד שבסוף ישלמו על זה כסף גם. אבל אנשים חושבים גם כסף. 77, אבל נפתח דברים מספרים. גם אתה לא הולך. זה יקום החכם שיחליט שבסוף... אם אני זוכר נכון, זה המשפחה שלך אתה עושה בדפים. כן, שלך, עליך אתה עושה. איזה עמוד זה? 74, 77. רגע, שנייה, עמוד 77? התקציב שלך. 74. בוא ניכנס ונראה. מה אתה חושב שאני זוכר את כל הקלסות האחרות? אוקיי, לא, זה הדף... זה השיעורי בית, זה אחרי שיעורי בית. הנה, תוך התוצאות והכנסות למילוי עצמי, זה המשפחה שלך. אתה ממלא. בדף, בקלסר, אנחנו לא רואים. לא רציתי להגיע לזה בפגישה שלנו. לא בתוכנה, לא בדף, אתם ממלאים, אני לא רואה את זה אותו, אל תדאגו. אם אתם רוצים שהבן זוג או בת זוג לא תראה גם... כל אחד יעשה תמצאו את ההבדלים. מה שאתם תעשו בשיעורי בית לכם רואים בתוכנה, זה אני בודק. אז את זה לא בתוכנה. לא, זה מוקשים על הדף. זה לא בתוכנה, בסדר, לא בתוכנה, לא נפגע. זה רק תרגום. מה שלא יכול לפגע בך, כן. יש לי הרשאה להיכנס למשפחה לדוגמה. משפחה לדוגמה זה לא שלכם. אוקיי, אתם תראו כבר, אבל אני נכנס, אני גם צופה בזה. אבל אם אני מקימה את המשפחה לדוגמה, איך אתה בודקת שלי? אנשי התוכנה של פעמונים קיבלו בזה. אל תדאגי. איך? נפלאות הטכנולוגיה. זה ידנית, אני לא רואה. זה בקלסר עם עד או עם בעונה תושבת. זה לתרגם על עצמכם. אני לא זוכרת כמה עוד צריכים פירות לט"ו בשבט. אולי בחודש הבא. אבל בחודש הבא אין לך ט"ו בשבט, יש לך שבוע. תביא, לא תביא כבר. אין אין. אבל זה עושה מי שרצה לבוא ולהרוויח, מה שנקרא לעשות לביתו, זאת ההזדמנות. נכון. גם. מה, בשלב הזה אתה עושה רק פה בדף, תוכל עכשיו תוכל לרשום מה ההוצאות שלך, אבל למה אין לך? אבל פסח יש, פורים יש, איפה שבועות? אין שבועות. תודה רבה לכם, אם יש לכם שאלות, אם מישהו שואל, אז אני שואל עוד פעם.